קרבם של צנחנים, צנחנינו הקוראים היי הופ למטוס, מטוסנו העולה כעת לשחקים בדרכו אל אחת מנקודות הנחיתה בדרום חצי האי סיני. המקום, כפי ששמעתם, קרביו הענקיים של מטוס תובלה צבאי, בו אני נמצא כעת עם עוד עשרות צנחנים על ציודם. בחורים צעירים, עדיין חיילים בשירות סדיר, אחרים מהבחורים מנמנמים, אחרים מפעקים, ובוודאי חושבים על תנומה. השאר מביטים נכחם, מהורהרים. באחת הפינות מתארגנת לה שיחת חולין על המצב, על המצב הצבאי בפרט. ידוע שמתנהלים כרגע קרבות, יותר מזה לא ידוע לנו. מפקד כוח הצנחנים, העושה עתה את דרכו במטוס התובלה הצבאי, הוא סרן אבי. אמור לי אבי, האם ידוע לך לאן אתם ממריאים ומה המשימה המוטלת בפניכם? כרגע אנחנו טסים דרומה, משימה מוגדרת עדיין אין לנו, כשנגיע ודאי נקבל משימה. למה אתה הכנת את האנשים שלך? למה הכנת את עצמך היום ומחר? אנחנו מוכנים לכל אפשרות, כל משימה שיטילו עלינו נבצע אותה. צנחנים שרים על צנחנים, שרים על שערת הקרב. וכאן במטוס, למשמע השירה הזו, קשה להאמין שאי שם, לא רחוק מכאן, מתחולל אכן קרב, וכי אנו, כאן במטוס, נמצאים בדרך אליו. כאן, בתוך קרביו של מטוס התובלה, נדמה כאילו אנו רחוקים משעון המלחמה, למרות שאנו וציודנו נמצאים הישר בדרך אליה. 5 דקות לנחיתה! ובכן, ניתנה הפקודה, פקודת הכוננות לקראת הנחיתה, וכעת רצפת המטוס דומה לכוורת דבורים, כאשר כל הצנחנים כאן משתדלים להתארגן, להתארגן עם עצמם ועם ציודם. בעוד דקות ספורות ננחת אי שם בדרום חצי האי סיני, מתחתנו מתחוללת המלחמה, ותוך השעה הקרובה בוודאי נהיה חלק בלתי נפרד ממכונה אדירה זו, מכונת המלחמה. כאן יוסף סוקר בתוך בטנו של מטוס התובלה הצבאי המוביל כוח צנחנים לקו החזית בדרום חצי האי סיני. ובכן נחתנו, ירדנו המטוס המריא, נשארנו לבד כאן בפרטי המסלול אי שם בדרום חצי האי סיני. חשיכה, אורות הבסיס שאנו נמצאים בו הם מואפלים, ברקע מטרטר גנרטור בודד, מעלינו חג מטוס. הכוח המצנף שעמו הגעתי הנה הצטרף לכוח אחר שכבר יושב ומחכה כאן על הקרקע, מחכים להוראות. לידי מפקד בכיר המדליק סיגריה. אמור לי בבקשה, אנחנו כאן בדרום חצי האי סיני ופנינו לכיוון התעלה. האם אתה חושב שקיים סיכוי שאנחנו גם נחצה את התעלה הזו? לדעתי אנחנו חייבים לחצות את התעלה, כי הקרב הנוכחי יסתיים בניצחון רק במידה ונחצה את התעלה, ובמידה והוא יסתיים בפאתי דמשק. במידה ונסיים אותו בקווי האש שהיו לפני פרוץ הקרבות, לדעתי זה לא יהיה ניצחון, כי לא אנחנו פתחנו באש, והגיע הזמן ללמד לקח פעם אחת ולתמיד. השעה 6 בבוקר, יום שני. ברגע זה חלף עבר כאן בשמיים מטוס פנטום, נפנף בכנפיו לאות ניצחון, סימן שהפיל דבר מה מכיוון בואו. החבר'ה כאן על הקרקע, חיילים צנחנים, הבינו את הרמז, הפיל נשמעו הקריאות. אמרו אדוני, אמרו כל המהן בלילה, אדוני אמרו אדוני, קראו לאדום הרב קדושו, אמרו אדוני, קראו לאדום. תפילת שחרית, אי שם במדבר, מדבר סיני, מול פני השמש העולה, שעה 6 בבוקר, יום שני. יום שלישי למלחמת יום הכיפורים. קודם אנו התקבלנו לקוס לאדוני שהיה מלחננו ביום קורנו השיר יום חבר איך נחתך אומר מנסם את עולם. איך אתה כחייל דתי רואה את העובדה שהמלחמה הזו פוסה דווקא ביום הכיפורים? אז ככה, אנחנו שמנו ביום כיפור, גמרנו את התפילה, אנחנו קצת לפני תפילת מנחה ונעילה, פתאום עוד הגיע הודעה שיש מלחמה, הקפיצו אותנו,
מיד הגענו את הכוננות פיקס, ואפילו על זה חילול אחת איזה מוטב, עלינו על, על מדי בית, כל החברים היו מוכנים, והתחלנו להגן את הכל, בסוף נשאר לנו זמן, התפללנו תפילת מנחה לנפרד, וצוף תפילת נעילה, התפללנו ביחד. שם בתפילה הזאת קצעים, שכל שנה לא היינו מרגישים אותם, אולי חשים אותם, משל שם אבינו מלכנו, אפר הצעת ריבנו, שם אחד הקצעים. וחייב התחיל להגיש, אבל אני הרגשתי שהתרומות רוח, וכל ה... הרבה שם שכולם הרגישו התרומות רוח, והרגשנו שהפסוקים האלה ממש פסוקים ש... יום יום אלינו אין להם הבא, אפשר הצלת ריבנו, כלק אותם עושים מעלינו, אבל ברגע שתרמל עם הצלת הזה הרגשנו ממש שעה עשרה הכל להיות מוקפץ יום כיפור, זה פעם ראשונה שקורה לי. ו... מבחינה גם שאתה במלחמה בכלל? פעם ראשונה שאני במלחמה, כרגע גם פעם אחרונה, והיה לי איזה הרגשה מיוחדת, אני לא יודע אם אולי הייתה במלחמה אחרת הייתה הרגשה אותו דבר, אני לא יודע איזה הרגשה יש, אבל הייתה לי הרגשה של התעלות. השעה 7:30 בבוקר, כאן בשדה התעופה הצבאי אי שם בדרום חצי האי סיני, נחת כרגע מטוס שהגיע מהצפון, ובו מספר אנשי מילואים. ביניהם גם בחור צעיר, לבוש אזרחית, ובפיו סיפור מיוחד במינו. שמעתי חדשות ב-12 ביום שבת, יום כיפור בניו יורק, שלקחנו את המכונית לקף קנדי, וחיכינו שם, היה לי כרטיסים לאייר פרנס, מטוס הראשון של אייר פרנס נסענו לפריז, הגענו לשם ב-7 בבוקר, יצאתי מהמטוס הראשון מצרפת, יצא לארץ, כי נמל התעופה היה סגור, ויצאנו ב-7 בערב, הגענו ב-12:30 ללום. משם הלכתי בדרכים המקובלות ושחייבו אותי ורצתי ישר לשדה התעופה ותפסתי פה מטוס. הצלחתי לעלות לאחר כל מיני זיהויים בטלפון וזהו, אני מציע שבזה נגמור כי אני רוצה להמשיך. השעה 9:45 ואנו שוב פעם במטוס מעל סיני, אולם הפעם בניגוד לאמש אנו טסים באור היום ומן החלון העגול ניתן לראות את מרחבי המדבר. המלחמה חרתה בו כבר את עקבותיה בצורת פסים חרושים בקרקע, פסי התקדמותו של רכב השריון הישראלי שנע כאן בימים האחרונים. מדי פעם חולפים מעלינו מטוסי הקרב שלנו שפניהם לעבר התעלה, שם ינחיתו באויב את מנת האש והנפץ שהם נושאים מתחת לכנפיהם. מטוסים אלה יהיו הבוקר נושא השיחה העיקרי בקרב החיילים, ופעילותם המבצעית הורגשה ונשמעה היטב לכל אורך הגזרה הדרומית. המטוס בו אנו טסים כעת צפונה ריק מנוסעים, אולם בירכתיו שוכב פצוע. הרופא הצמוד אליו מתיר לנו לשוחח עמו, אולם יחד עם זאת מבקש שלא נאריך. בדיוק יודע איכה נפגעתי, הכל שלטתי בהכרה מההתחלה, חיסו אותי, הכל עבר קשורה. מה אתה יודע לספר לנו על פעולת החילוץ שלך? תוך דקה באו לחלץ אותי, הביא אותי למעוז, ממעוז לקחו אותי ממקום למקום עד שהגעתי לה, עד שאני מגיע במטוס עכשיו לארץ. במטוס מעל סיני, סיפור מלחמה מפי גדעון, חייל מילואים. אנחנו הקדמתי עם יחידת המילואים שלי בכביש הצפוני לכיוון התעלה וכ-35 קילומטר מהתעלה הותקפנו על ידי מערב קומנדו מצרי מכיוון צפון, מכיוון הים, יחידה שכנראה הגיעה מהים או מהאוויר במשך הלילה. היו לנו נפגעים והיחידה התארגנה לאתר את הקומנדו ולפגוע בהם. האיתור היה קשה, הם היו מחופרים היטב בחולות ובצדים, ולאחר קרב קצר נתקלנו בהם מטווח קרוב, והזחל שלנו היה מטווח כה קרוב שזרקו עלינו רימון נגד טנקי ואנחנו לא יכולנו לכוון עליהם כלים כבדים ורמצנו אותם בגלגלי הזחל בשלבים האחרונים של הקרב. מהטנק, מהרימון נפגעו כמה חיילים ו... לאחר הרמיסה של החוליה האחרונה, היחידה הפתיחה ונעה קדימה בלי עבדות נוספות. אני מבין גדעון שגם אתה נפגעת בזרועך, כן?
נמצאתי קל בזרוע ובאוזן, והיו כמה, היה גם הרבה מזל לפגיעות קלות בגלל המבנה של הזחל שהוא בלם חלק מהפגיעות. ואנחנו לאחר מכן המשכנו להתארגן תוך שימת לב ליחידות קומנדו שהיו מפוזרות בשטח, והפעם לחמו לא כמו במלחמה הקודמת. מניסיון שלי, יחידות כאלה היו בורחות מהר מאוד, והפעם היה מערב שנלחם עד הרגע האחרון ועד הכדור האחרון שלהם. אני השתתפתי בשתי מלחמות קודמות, ובהחלט אני חושב שהיכולת האישית לא, אבל המניע של הבריחה לא קיים היום, והם נלחמים ביכולת שלהם, אבל נלחמים לפי פקודות, לפי הוראות, בזמן שניתן להם ובמגור, ולא פוחדים מפעולות לילה, ולא פוחדים לפגוע באויים מרחק 100 מטר, יחידה גדולה שנעה בכביש, וזה אני חושב התקדמות גדולה ביכולת שלהם האישית. המטוס המיוחד מדרום חצי האי סיני מגיע כעת לתל אביב. הפצוע השוכב בירכתיו יועבר מיד בצפיפות לבית החולים. כאן יוסף סוקר המחזיר את השידור אל האולפן.